התורה מעידה על אמיתתה. הסבא מקלם נתן דוגמה. התורה ציוותה שטהרה מטומאת מת תהיה על ידי אפר פרה אדומה. פרה אדומה היא דבר נדיר מאוד. אסור שיהיו בה שתי שערות בגוון אחר, לא לבן, לא שחור, שתי שערות פוסעות בה. האורח חיים הקדוש כותב שאפילו הקרניים והטלפיים שלה אמורים להיות אדומים. דבר כזה אני בכלל לא מכיר. אשר לא עלה עליה עול, צריכה להיות תמימה. הגמרא מספרת שבעדרו של דמה בנתינה גדלה פרה אדומה, חכמים יצריכו לעבר פרה אדומה, הוא אמר להם, יודע אני בכם שאפילו אני מבקש מכם כל ממון שבעולם אתם נותנים לי. זו לא גוזמה, זה נדיר כל כך, אז זה שווה כל הון שבעולם. נשאלת השאלה, איך התורה תלתה את כל התארה של עם ישראל ואת כל עבודת בית המקדש שמעשה בדבר כל כך נדיר, ואם זה לא יימצא? יש אחריות של הקדוש ברוך הוא שזה לא יחסר. רואים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על שמירת חוקי התורה. הגמרא מספרת במסכת ברכות לפני עמוד ב' שרב אמר לתלמידיו, אל תראו לפניי, לא בימי ניסן ולא בימי תשרי. מדוע? אלו המועדים החקלאיים, שהחקלאים חייבים להיות בשדה. כי יחיד לא תתרדו במזונותייך וכולו שאתה. כדי שלא אם בחודשיים האלו תבואו ללמוד, תצטרכו לשלם בשביל זה כל השנה כולה. לגלגל כספים, לראות מאיפה לחיות. רואים שחקלאי לא יכול להיעדר מהשדה שלו, בימי ניסן ובימי תשרי. והתורה עצמה קבעה את המועדים שלה בימי ניסן ובימי תשרי. וכל עם ישראל חייבים לעלות לרגל, לצאת שבועיים לפני, לחזור שבועיים אחרי. האמת היא שבחודש ניסן זה רק צירת השעורים, ציר חיטים זה בחודש סיוון. הלכה התורה ושמה עוד מועד אחד בחודש סיוון, שגם בחודש סיוון החקלאי לא יהיה בבית, גם אז יהיה תהיה עד יד הרגל. איך התורה עשתה את זה? איך התורה לקחה את הסיכון? עם מוקף באויבים, וכל האויבים מתכנים לעשות, רק אם הם יאכלו, את השביעי באוקטובר. והתורה ציוותה שלוש פעמים בשנה, כל הגברים יעלו לירושלים, במועדים קבועים. והגויים יודעים בדיוק מתי זה יהיה. והם לא ינצלו את הסיטואציה הזאת, שרק הנשים והילדים נמצאים במושבים, והם חיים יכולים לקום ולבזוז, והשדות מלאים תבואה, יש מה לבזוז. והתורה מבטיחה, לא יחמוד את שתרסך בעלותך לראות פניי. מי יכול לקבוע כך, אם לא הקדוש ברוך הוא? התורה ציוותה, שנה אחת מכל שבע שנים,
להשמיד את השדה בזמן היובל, שנתיים רצופות, אומה חקלאית. וכי תאמר מה נוחה בשנה השביעית, אלו נזרע ולא נעשה בצורתנו. וציוויתי את ברכתי בשנה השישית, עוד לפני, ועשה את התבואה לשלוש השנים. התורה מבטיחה לא יחסר לכם כלום. מי יכול לתת כזאת הבטחה? אם לא בורא העולם ונותן התורה, שיכול לומר מראש שכך יהיה. טוב. כותב הרמב"ן, דברי הרמב"ן ידועים מאוד, בסוף פרשת בו, אבל הוא כותב כבר בפרשת בספר בראשית, פרק מ"ו, כל יסודות התורה בניסים נסתרים הם, ועם התורה אין בכל עניינו רק ניסים, לא טבע ומנהג, שהרי ייעודי התורה, יש התורה מבטיחה, שאם תהיו טובים יהיה לכם טוב, אם תהיו רעים יהיה לכם רע, כולם אותות ומופתים, כי לא יקרת ימות בטבע הבעל אחת מן האריות, או האוכל חלב, ולא יהיו השמיים כברזל בטבעה מפני זורענו בשנה השביעית. כל אלו ניסים. היעבץ כותב בפירושו למסכת אבות, שהרשעים הם העושים ניסים בעולם. היש נס גדול מ"ואכלתם ולא תשבעו"? האם יש נס גדול יותר מ"ועצר את השמיים ולא יהיה מטר"? כותב הרמב"ן על שירת האזינו. שירת האזינו היא הסיכום של משה רבינו, ועתה כתבו להם את השירה הזו, שלמדה את בני ישראל. כותב הרמב"ן, הנה השירה הזאת הבנו לעד אמת ונאמן, תגיד בביאור כל המוצאות אותנו. אדם קורא את שירת האזינו, פשוט יכול למצוא את התהליך של המאורעות אחד לאחד בשירת האזינו. הזכיר התחילה החסד שעשה עמנו הקדוש ברוך הוא, מאז שלקחנו לחלקו, והזכיר הטובות שעשינו במדבר, ואשר הנחלנו ארצות הגויים הגדולים והעצומים, ורוב הטובה והאושר והכבוד אשר הנחלנו בה. וכי מרוב הטובה מרדו בהשם לעבוד עבודה זרה, והזכיר הכעס אשר גם לפניו עליהם, עד ששלח בהם בארצם דבר ורע וחיה וחרב, ואחרי כן פיזר אותם בכל רוח ופאה, וידוע כי כל זה נתקיים. ואמרה השירה בהמשך, כי בסוף ישיב נקם לצריו, ולמסניו ישלם. והטעם, כי הם עשו כל הרעות עמנו לשנאתו של הקדוש ברוך הוא. כי לא ישנאו את ישראל בעבור שעשו עבודה זרה כמוהם, רק בעבור שלא יעשו כמעשיהם, יעבדו את הקדוש ברוך הוא וישמרו את מצוותיו, ולא יתחתנו בהם ולא יאכלו מזבחיהם. כעניין שנאמר, כי עליך הורגנו כל היום, אם כן לשנאתו של הקדוש ברוך הוא יעשו בנו כל הרעות האלו, והם צריו ומסניו, ועליו יתנקם בהם. כותב הרמב"ן, וזה דבר ברור, כי על הגאולה העתידה יבטיח. בסוף שירת האזינו. כי בבניין שני לא ירנינו גויים עמו, רק לעגו להם. והנה אין בשירה זאת תנאי בתשובה ועבודה. לא קדוש הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו כשנעשה תשובה, כשנעבוד אותו. רק ישטר עידוד שנעשה הרעות ונוכל, ושהוא ידבר יסד אמונו תורכות חימה, אבל לא ישביט זכרנו, וישוב יפרע מן האויבים בחרבו הקשה והגדולה והחזקה. כותב הרמב"ן, ואילו הייתה השירה הזאת מכתב אחד מן החוזים בכוכבים, אילו הסתגנין היה כותב את השירה הזאת, שיגיד מראשית אחרית כן, עם ישראל יגלה, עם ישראל יחזור,
היה ראוי להאמין בה, מפני שנתקיימו כל דבריה עד הנה, לא נפל דבר אחד. אף כי אנחנו נאמין ונצפה בכל אלה דברי אלוקים מפי נביאו הנאמן בכל ביתו, אשר לא היה לפניו ואחריו כמוהו עליו השלום. אני מבקש לומר, מי מוכן היום לנבא מה יקרה בעוד 50 שנה בעולם? איזה מקום לתפוס אמריקה, איזה מקום לתפוס סין, איזה מקום לתפוס רוסיה, אם מדינת ישראל תמשיך להתקיים, מי מוכן להתנבא? אם אירופה תהפך למוסלמית, והתורה מסרטטת עתיד של אלפי שנים, יותר מזה, אני נזכר, כשהמדינה הוקמה, אף אחד לא הטיל ספק בכך שהמדינה תשרוד. מישהו היה יכול לומר שאולי המדינה לא תשרוד? ואין עכשיו לכופר בעיקר חלילה. הולכים להקים מדינה, הולכים להקים דבר נצחי. משה רבינו עומד להקים מדינה. נפטר על דות הירדן. ועם ישראל ייכנס פנימה, ועם ישראל ינצח בניסים ופלאים את הצירה שלך לפניך, והמות יתם אשר אתה בא בהם. והולכים לייסד מדינה, ומשה רבינו אומר להם שזה לא יחזיק מעמד. ידעתי אחרי מותי כי אשחיתך תשחיתון, והקדוש ברוך הוא יפסר אתכם בעמים, והקדוש ברוך הוא ישומם, ייתן לשממה את מקדשכם. יותר מזה, ועל זה נדבר כעת, בשביל התחלנו את כל הנושא. הרמב"ן כותב שהתוכחה מופיעה בתורה פעמיים. תוכחה אחת בפרשת בחוקותיי, פרשה שנייה בפרשת כי תצא. בחוקותיי, כי תבוא, סליחה. בפרשת בחוקותיי היא קצרה יותר, פרשת כי תבוא ארוכה יותר. כותב הרמב"ן, דע והבן כי העלות האלה של פרשת בחוקותיי ירמזו לגלות ראשון, כי בבית ראשון היו כל דברי הברית הזאת, הגלות והגאולה ממנו. כל תורך של פרשת בחוקותיי נסובה הגלות בית ראשון. שכן תראה בתוכחות, שאמר ואם בחוקותיי תמאסו, והזכיר בהם במות וחמנים וגילולים. למה? כי היו עובדי עבודה זרה ועושים כל הרעות. הרמב"ן מבקש לרמוז, שבבית שני כבר לא היה יצר של עבודה זרה, ולא הייתה עבודה זרה בפועל. והגמרא אומר שבבית שני היו תורה ועבודה וגמילות חסדים. והוא שאמר והשמותי את מקדשיכם ולא אריח וריח ניחוחכם. כאן מבקש הרמב"ן לרמוז למה שאמרו בגמרא במסכת יומא, שבבית שני לא שרתה שכינה כמו בבית ראשון. בית ראשון היא שרתה במלוא עוזה, והבניין היא בשיא השרת השכינה חרב. והעונשים עליהם,
חרב וחיה רעה ודבר ורעב וגלות בסוף, כל זה היה שם כאשר בא בפירוש בספר ירמיהו. הנביא ירמיהו אומר, שלח מעל פניי ויצאו, תגיד לעם הזה להתפזר. והיה כי אומרו עליך, אנה נצא, לאן נתפזר? ואמרת עליהם, כה אמר השם, אשר למוות למוות, ואשר לחרב לחרב, ואשר לרעב לרעב, ואשר לשבי לשבי. ופקדתי עליהם ארבע משפחות נאום השם, את החרב להרוג, ואת הכלבים לסחוב, ואת סוף השמיים ואת בימת הארץ לאכול להשחית, ונדתים לזהבה לכל ממלכות הארץ. ועל הגלות בבית ראשון נאמר, בפרשה שלנו, פרשת בחוקותיי, אז תרצה ארץ את שבתותיה, כל ימי הושמה תשבות את אשר לא שבתה. שהיו שנות הגלות כשנים אשר ביטלו את השמיטות. וכן אמר הכתוב בגלות ההוא, למלא דבר השם מפי ירמיהו, עד רצתה ארץ את שבתותיה, כל ימי הושמה שבתה למלאות 70 שנה. כן יצרה בהם וכן הגיעה להם. אם כן, דבר ברור, שעל הגלות ההוא דיבר הכתוב. דבר נוסף, הסתכל עוד בעניין הגאולה ממנו, כותב הרמב"ן. הגאולה מגלות בית ראשון, התוכחה של פרשת בחוקותיי, שאינו מבטיח רק שיזכור ברית אבות, ובזכירת הארץ, וזכרתי את בריתי יעקב, גם בריתי יצחק, גם בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. לא שימחל אבונם, ויסלח חטאתם, ויוסיף אהבתם כקדם. הקדוש ברוך הוא לא יפתח לנו דף חדש. הוא ישמור לנו את כל הכעס עלינו, זו תהיה, כמו שכתוב בספרים הקדושים, זו תהיה פקידה, פקידה זמנית. ולא שיאסוף את נדחיהם, גם בזה לא יבטיח הכתוב. כי היה כן בעלותם מבבל, שלא שבו רק יהודה ובנימין, עשרת השבטים לא שבו. והלווים ממהם מעט, ומקצת השבטים אשר גלו לבבל, גם לא כל יהודה ובנימין שגלו לבבל, חזרו. ושבו בדלות, ועבדו מלכי פרס, וגם לא אמר שישובו בתשובה שלמה לפניו. רק שהתוודו עבודם ועוון אבותם, ומצינו באנשי בית שני עושים כן, כמו שהתוודה דניאל, חתנו אבינו והרשנו, כי בחתנו ועוד אבותנו ירושלים ועמך לחרפן חוסיותינו, וכן נחמיה התוודה. כל אלו דברים ברורים, בברית הזאת, שהוא באמת ירמוז לגלות הראשון והגאולה ממנו. זה דבר ראשון. הנקודה הנוספת, בתוכחה של פרשת בחוקותיי, יש דבר מפליא. יש את התוכחה, ויש שיזדו את עבודם ואת עבון אבותם. ולכאורה אחרי זה היה צריך להיות גאולה שלמה. ואחרי זה בא פסוק שהבאתי אותם אל ארץ אויביהם. לכאורה זה לא המקום של הפסוק הזה. כותב שם הרמב"ן. והנה אחר והתלדו את אבונם, היה רואי שיאמר וזכרתי את בריתי יעקב. כי מה טעם והבאתי אותם בארץ אויביהם עכשיו במקום הזה? אין אתה הזמן שיגלה אותם ויביאם בארץ אויביהם? ועל דעתי ירמוז, כי אחר הוידוי ילך עמם בקרי. כאשר הוא יהיה איתנו בכעס. ויביא אותנו עוד בארץ אויביהם, כלומר, אחרי שנחזור לארץ ישראל, נהיה בארץ ישראל, בארץ אויבינו. הרי בבית שני, הם לא כבשו את כל ארץ ישראל. והשומרונים היו כאן. ועשו צרות צרורות, מנעו בניין בית המקדש, והבאתי אותם בארץ אויביהם, פרוצו של דבר, שבארץ ישראל נהיה בארץ אויבינו. קצת מזכיר את המצב היום,
והוא רמז שהביאם אל הארץ ולא נכבשה לפניהם, אבל היו להם צרים ואויבים שם. כמו שנאמר, ואמרו צרינו, והיא כאשר שמרו אויבינו, ניסו להפריע לבניין החומות של ירושלים, שלחו סתמה למלך פרס. כמו שאמר עזרא בתפילתו, והנה אנחנו היום עבדים, וארץ שנתת לאבותינו לכל פריה וטובה, הנה אנחנו עבדים עליה, ותבואתם הרבה למלכים אשר נתת לנו בחצותינו, והגביותינו מושלים, ובבהמתנו כרצונם, ובצרה גדולה אנחנו. ואז אומר הפסוק, וארץ תעזב מהם. אומר הרמב"ן, שזה ההמשך. כי גם אחרי הזכירה תעזב מהם. רמז, כי אחרי פקידת קורש, נעזבה מהם ורצה השמיטות אחרי 19 שנה שנבנה הבית. 19 שנה אחת שנגמרה בניית הבית, כל אותם 19 שנה, ארץ עוד הייתה כביכול בגלות, עוד ריצתה את השמיטות שלא שמרו בבית ראשון. כל זה התורכה של פרשת בחוקותיי. אבל הברית שבמשנה תורה, ירמוז לגלותינו זה, לגלות של בית שני, ולגאולה שנגאל ממנה. אומר הרמב"ן, כי סכנו תחילה, שלא נרמז שם קצב קצב. בית ראשון נאמר מלכתחילה, שהם גולים לתקופה של השמיטות שהם לא שמרו. למלות 70 שנה לחורבות בבל, כל שהוא יגאל אותם. בית שני לא נאמרה שום קצבה, רק תלה אותה בתשובה. א', דבר שני, לא הזכיר בעבירות שעשו עשירים וחמנים ושעבדו עבודת כוכבים כלל, כבר בטל היצר. אבל אמר, והיה אם לא תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו. כלומר, הוא רמז שיקיימו תורה ומצוות, לא יקיימו את כל התורה והמצוות. כי מפני שיעברו רק קצת מצוותיו, שלא ישמרו יסוד כולם יאנשו, שכך היה בית שני. כמו שאמרו שבית ראשון מבני מאחרי, מפני עבודת כוכבים, עבודה זרה וגילוי עריות ושחרות דמים, בית שני, שהיו בקיאים בהם, שהיו עוסקים בתורה ולמודות חסדים מפני מאחריו, מסינת חינה שהיה שם. ולא הזכיר שם המקדש. בתורך בפרשת כי תבוא, לא מוזכר שהקדוש ברוך הוא ירוס את בית המקדש, למרות שהוא היה בנוי. אבל למעשה, זה לא היה בחינת בית מקדש, בגלל שהשכינה לא שרתה שם. מוסיף הרמב"ן, ואמר בקללות, בפרשת כי תבוא, יישא השם עליך גויים מרחוק, מקצה הארץ כאשר ידי הנשר, שבאו עליהם עם רומי, הרחוקים מהם מאוד. ואמר שם, אל גוי אשר לא ידעת, גוי אשר לא תשמע לשונו, מפני רוב רחוקה מארצנו. העם לא ידע רומאית, לא כמדברי הברית הזאת, כלומר בפרשת בחוקותיי, הגלו לבבל ואשור, שהם קרובים לארץ, נחמים בהם תמיד, ויחוס ישראל משם היה רם, ישראל הגיע מאותם מחוזות, ויודעים לשונם. כעניין שנאמר, דבר נא אל עבדך הארמית, כי שומעים אנחנו. רב שקי דיבר בעברית, ביקשו לנו שידבר בארמית. וכן בביצחה השם בכל העמים מקצר עד עשי הארץ. זה נאמר רק בתורך השפרשת כי תבוא. כי בתורך הראשונה אנחנו לא נפוצנו בכל הגויים, היינו מרוכזים בבבל. חלק במצרים, רובם בבבל. הוא גלותינו היום, שאנחנו מפוזרים מסוף העולם ועד סופו. נקודה נוספת, ואמר, ושבחה של מצרים באוניות, כך כתוב פרשת כי תבוא. זה לא היה בגלות בית ראשון, לא היה שם שום הים, לקחו אותנו לבבל. בגלותינו זה היה,
שהביא לטוטוס מהם ספינות, והתמכרתם שם לעבדים ולשחות ואין קונה. וכן כזו בספר רומיים, וכן מה שאומר שם, בניך ובנותיך נותנים לעם אחר ועיניך רואות וחלות. אומר הרמב"ן, זה לא קרה בגלות בית ראשון, גלות בית ראשון הגלו משפחות משפחות. הגלו את האבות עם הבנים. לקחת את הבנים מהאבות זה גלות בית שני. בנים ובנות הוליד ולא יהיו לך כי ילכו בשבי. אינם הגלות שגלו אבות ובנים. רק השבי ההוא לבנים לבדם, ואבות נשארים בארץ. לא נאמר כבברית הראשון, מפני שגלו גלות שלמה. ובברית השני הזכיר כשהיו רומים מושים בארצנו, ולוקחים הבנים והבנות כרצונם. וכן ועבדת את אויביך אשר ישלחנו השם בך, ברעב ובצמא יבוזנו שעבדנו הרומים בארצנו, ושערי מושים בארץ, ומכבידים עלינו עול כבד, ולוקחים גופנו וממוננו כאשר ידוע בספרים. עוד מביא הרמב"ן. בפרשת כי תבוא כתוב, יולך השם אותך ואת מלכך אשר תקים עליך אל גוי אשר לא ידעת, אתה ואבותיך. כותב הרמב"ן, שזה קרה כשאגריפס, אחיו של הורדוס, רצה למלוך, אז הוא הלך מיוזמתו לרומי, לקבל שם תמיכה, שם אותו שם במאסר, בסוף הוציא אותו מהמאסר, בסוף המליכו אותו, וזה למעשה גרם שנהיינו לעבדים נרצעים לרומי. תרצו לקחת את אחותו של אגריפס האישה. וזה מה שנאמר, אותך ואת מלכך אשר תקים עליך. מה זה תקים עליך? כי אגריפס הרי היה עבד, הוא היה אחיו של הורדוס. הוא היה עבד לא משוחרר, והיה אסור לשים אותו לעבד. וכשקראו בתורה בפניו, את, לא תוכל לצאת עליך איש נוכרי אשר לא מקרב אחיך, הוא, אגריפס התחיל לבכות, שהוא ידע שהוא לא ראוי להיות עבד, להיות מלך. וכולם אמרו להכינו אתה, הכינו אתה, והגמרא אומר במסכת סוטה, שעל כך נגזר גזר דינם להשמדה. והגאולה בברית היא השנית, גאולה שלמה מעולה על כולם. הגאולה שכתובה בפרשת כי תבוא, זו הגאולה המושלמת, ואומר, והיה כי יבוא עליך כל הדברים, אל הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. והשבות האלה לבבך בכל הגויים אשר ידירך השם אלוקיך שם. ושבת את השם אלוקיך, ושמעת בקולו. כל השם הולכים את זבך ירמת ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. ושב השם אלוקיך את שותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר בריצך השם אלוקיך שם. והבטיח, והטיבך והרבך מאבותיך, שיבטחה לכל שבטי ישראל, לא לשישית העם, כל עם ישראל כולו יחזור מהגלויות, גם עשרת השבטים האבודים. ושם הבטיח, בפרשת כי תבוא, לא רק שניגאל, כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי, אלא גם שקדוש ברוך הוא יעשה כליה בכל הגויים שהציקו לנו. שיחית ויחלה המגלים אותנו, שנאמר ונתן השם אלוקר את כל העלות האלה על אויביך ועשונך אשר ידפוך. מה זה אויביך ושונאיך? כותב הרמב"ן שזה רמז לנוצרים ולמוסלמים. אויביך ושונאיך, רמז לשני אסונות שירדפו תמיד אחרינו, אדום וישמעאל. ואלה דברים יבטיחו בגאולה העתידה הבטרה שלמה יותר מכל חזיונות דניאל. וכן מה שאמר בכאן, הוא חוזר לפרשת בחוקותיי, ההבטחה שנאמרה לנו הפרשת בחוקותיי, ושממו עליה אויביכם, היא בשורה טובה ומבשרת בכל הגלויות, שאין ארצנו מקבלת את אויבינו. וגם זו ראיה גדולה והבטחה לנו,
בגלל שלא תמצא בכל היישוב ארץ אשר היא טובה ורחבה, ואשר הייתה נושבת מעולם, והיא חרבה כמוה. כי מאז יצר ממנה לא קיבלה אומה ולשון, וכולם משתדלים להושיבה ואין לאל ידם. כבר הבנו שהאנגלים הרשו את העלייה היהודית בתחילה, הבטיחו בית לאומי ליהודים, והערבים שהיו פה התקוממו. האנגלים היו נבוכים, עשו את ועידת פיל. ועידה של מדענים, חוקרים, גויים רציניים, לדעת האם הזעקה של הערבים היא נכונה וחייבים להגביל את העלייה לכאן, או שאפשר להגביל, לעלות בלי הגבלה בגלל שזה לא מפריע לאף אחד. ישבו המדענים על המדוכה ופסקו שאין מקום בארץ הזאת מהירדן ועד הים ליותר מ-600 אלף איש. לא מקורות מים, לא קרקעות חקלאיות, אין. הואי והיישוב היה קרוב ל-600 אלף איש, חייבים להגביל את העלייה. כיום יש מהים ועד הירדן כפול 20. יש למעלה מ-12 מיליון איש מהים עד הירדן. ויש לכולם מים, יש לכולם חקלאות. שרון, אם מותר להזכיר אותו במקום כזה, שרון אמר שהוא מוכן לעלות לפה עוד 1.5 מיליון יהודים, יש להם מקום. אז מה, הם עשו את מלאכתם רמייה ועדת פיל? זה היה המצב שבשם הם מועלי האויביכם. אין מקום. יוסף חיים זוננפלד בא בפני ועדת החקירה, שאל אותם להגביל את העלייה. הוא אמר, ארץ ישראל זו האימא שלנו. אימא לא אומרת לילדים שלה, אין לה מקום משלה. כל יהודי שיבוא ימצא מקום בארץ ישראל. שלך, מה אתה אומר את זה? אין מים. ברוך השם, לא חסר ואל יחסר. והנה הברית הראשונה אשר בפרשה הזאת, כלומר פרשת בחוקותיי, הקדוש ברוך הוא קראת אותה. כי כן היה שמו הגדול עמנו בבית ראשון, הייתה פה השרת שכינה מושלמת, והקדוש ברוך הוא עצמו קראתי איתנו את הברית הזאת, והברית השנית שפרשת והיה כי תבוא מפי משה, מדוע? כי כבר לא הייתה השרת שכינה בארץ. רמז לסילוק שכינתו לגמרי, שלא היה בבית שני, רק כבוד שכינה. שנאמר בבית ראשון, וארצה בו ואכבדה. אכבדה, אומר הרמב"ן, ההא האחרונה של אכבדה רומז לשכינה. או שזה רומז לחמישה דברים שהיו בבית ראשון וחסרו בבית שני. אז אם כך, הכל כתוב. אפשר לפתוח את התנ״ך ופשוט לחיות את המאורעות העתידיים, לדעת מה יהיה. כל מה שקרה במשך 3,000 השנה שעברו, הכל כתוב בפנים. הרמב״ן כותב שהכתוב העריך בעניין הבארות של יצחק. יצחק אבינו חפר את הבארות שאברהם אבינו חפר, סתמו פלישתים, חפר אותם מחדש. למה התורה מעריכה בזה? מה זה נותן לנו? אין בזה כבוד ליצחק, הוא אומר, וזה תועלת לה בידיעה הזאת. אבל יש בדבר עניין נסתר בתוכו, כי בא להודיע דבר עתיד. כי באר מים חיים ירמוז לבית אלוקים אשר יעשו בניו של יצחק, ולכן הוא הזכיר באר מים חיים, כמו שנאמר מקור מים חיים את השם, וקרא הראשון עסק,
ירמוז לבית ראשון, אשר התעסקו עמנו ועשו איתנו כמה מחלוקות וכמה מלחמות עד שהחריבו. השני קרא אותה סתמה, שם קשה מן הראשון הוא הבית השני, שכתוב שבתחילת הבניין שלו כתבו סתמה למלך פרס, וניסו להחריב אותו כשאלכסנדר מוקדון כבש את ארץ ישראל. וכל ימיו היו לנו לסתנה עד שהחריבו וגלו ממנו גלות רעה. השלישי קרא רחובות, הוא הבית העתיד שיבנה במהרה בימינו, והוא יעשה בלי ריב ומצה, הקל ירחיב את גבולנו כמו שנאמר, ואם ירחיב השם לוקח את גבולך כאשר דיבר לך, שהוא לעתיד, וכן בית שלישי, ופרינו בארץ שכל העמים יעבדו שכם אחד. אז למעשה הכל כתוב, ואנחנו נמצאים ממש, כך אמרו לנו רבותינו, נמצאים ממש על סף הגאולה, אי אפשר לדעת בדיוק באיזה שלב אנחנו נמצאים, נקווה שיתקרה במהרה. תודה.